ובכן, השיר הזה ששמענו עכשיו מספר למעשה את סיפור הנושא הבא שלנו. הוא סיפורו של פתק מופלא, משונה, מיוחד, שהתגלה בטבריה לפני 70 שנה, ויש לו ערך רב בעיני המגלים אותו, חסידי ברסלב. אנחנו מארחים כאן שלושה, אהרון פץ, שרון תל-צור ורב ישראל דוב אודסר. נשמע תחילה מפיך, שרון, מה הסיפור המיוחד הזה עם הפתק הזה? איך הוא התגלה? באילו נסיבות? לפני 63 שנה ליתר דיוק נמצא הפתק הזה על ידי האודסר, ש5 ימים לפני שנמצא הפתק נכשל בתענית י"ז בתמוז, ובמשך 5 ימים כתוצאה מכך נכנס לדיכאון, כי היה רגיל בתענית כבר מגיל 6, שני וחמישי. וכאן זה תענית ציבור, תענית שלפי שולחן ערוך היה צריך לקיים, ונכשל בה. אז 5 ימים היה בדיכאון. אז נכנס בדעתו שאולי הרפואה תהיה בארון הספרים שלו, שהיה נעול, כי ספרי ברסלב היו אסורים אז, לקריאה על ידי החסידים האחרים. הוא נכנס, פתח את הארון ומצא ספר, פתח אותו ומצא את הפתק בפנים, ובפתק כתוב, מאוד היה קשה לי לרדת אליך, תלמידי היקר, להגיד לך כי נהניתי מאוד מעבודתך, ועליך אמרתי, מיין פיירל ותליין בזמשיח ותקומן, חזק ואמץ בעבודתך, נח נחמן מיומן. ואחרי הסיפור הזה יש סוד, והוא מלא וגדיש מקו לקו, פי צדיק יוקי, וסימן שהפתק ירד מן השמיים, והוא לא נמצא סתם, שי"ז בתמוז יאמרו שאינך מתענה. הוא לא גילה לאף אחד שהוא נכשל בתענית י"ז בתמוז, לאף אחד חוץ מהקדוש ברוך הוא, הוא נכשל, הוא לא רצה לפרסם. זה כתוב בפתק? וזה כתוב בפתק, שהפתק הזה ירד, וסימן י"ז בתמוז יאמרו שאינך מתענה. זה מגלה לנו שהפתק הזה הוא אורגינלי מרב נחמן, שכתב אותו מן השמיים, מאוד היה קשה לי לרדת אליך. מאוד היה קשה לי לרדת אליך. וכמובן שזה עניין של אמונה, וזה כל העניין של עם ישראל, זה אמונה. לבדוק באמונה את העניין הזה, כי זה, כל עם ישראל זה ניסים. רב ישראל, כתוב שם תלמידי. כן. אז אתה היית תלמידו, הרי לא הכרת את רב נחמן, הוא נפטר הרבה לפני זמנך. אבל רב נחמן מדבר בתורתו, שהעניין שלו הוא רב מתלמידים. וכך כל החסידים, כל החסידים, גדולים וקטנים, אין גדולים ואין קטנים. כולנו חברים. מה עשית בפתק הזה שמצאת? מה עשית בו? איזה שימוש? למה השתמשת בפתק הזה? הוא היה מונח בארון. ואחר כך? לאחר שלקחת אותו? ואחר כך הוא עבר עליו סכנות גדולות. לפני מלחמת היטלר, ביקשו ממנו מפולניה לשלוח להם, הם שמעו מזה, אז ביקשו ממני לשלוח להם את זה. ושלחת? ושלחתי, זהו איזה שיגעון, ממש. זה דבר כזה, לא שולחים בדואר, אבל אני לא יכולתי לסרב לחברים כאלה. אז שלחתי את זה, והם החזירו לי, וקיבלתי את זה בדואר. והפתק הזה, יש בו איזשהו כוח, איזושהי סגולה מיוחדת? כוח של התחזקות, שהוא מרים אדם מתכלית הירידה לתכלית העלייה. מושל, כאן כתוב, מאוד היה קשה לי לרדת אליך. אז אני צריך לחפור קבר ולגבור את עצמי. ניגוד אל הבושה. את רבינו הקודש, דבר קשה, אם עושה קשה, זה הירידה בתקף, אחרי הירידה כזו, הוא מחיה אותי, אומרים אותי, תלמידי היקר. מרומם. כן. עכשיו אנחנו נשאל ברשותך, רב ישראל, נשאל ברשותך את אהרון פץ, אבל בכל זאת, פתק כזה, מלבד זה שהוא אולי עתיק מאוד, אולי מיוחד, ענייה מיוחד, מה הערך שלו בעיניכם חסידי ברסלב? יש לו איזשהו ערך סגולי, רפואי, לא יודע. בתורה ח' חלק שני בליקוטי מרן, רב נחמן אומר שלעתיד לבוא יתחדש את עולמו בשיר פשוט כפול משולש מרובע, והוא לא אמר מי השיר. וכאן הוא מגלה את הגילוי של הגאולה, אני השיר, נא
נח, נחמן, נחמן, מאומן, אני אשיר. יש עליי קמע עם השם הזה ונתנו את זה לאנשים וזה עשה ניסים. ואני בטוח ומשוכנע שכל החיילים בצה"ל שבלבנון שיגידו את השם הזה, אף אחד מהם לא ייפגע. וכו לכל עם ישראל, מי שבבתי חולים וכל אחד שיש לו צער. אפילו אם תפס אותו שוטר בכביש, נח, נחמן, מאומן, זה מבטל את הכל. וזה הוכיח את עצמו. שרון תלצור, אני בטוח שעם השם הזה אתה לא התרוצצת בסמטאות 100 שערים כשהיית צעיר. דווקא כן. לא כשהייתי צעיר, לא כשהייתי צעיר, נכון. לא. עכשיו אני אזכר. כן, אתה חזרת בתשובה, היית בן קיבוץ. כן, גמרתי את הצבא ו... עכשיו, אני שואל אותך, כשאתה התחנכת, קיבלת כל החינוך שקיבלת, הומניסטי, מערבי, מודרני, אתה באמת ובתמיד משוכנע שהפתק הזה הוא באמת נשלח משמיים בידי רב נחמן? לא רק שאני משוכנע שהפתק הזה ירד מן השמיים, אלא אני משוכנע שהפתק הקטן הזה שמונח כאן הולך להפוך את העולם כולו. עד כדי כך אני משוכנע. עד כדי כך. עד כדי כך. למה עם ישראל וכל העולם הוא נמצאים בכזה חושך ובכזה בלבול הדעות, שעם ישראל מחפש נקודה של אור בתוך החושך. ואם יש לנו כאן גילוי של משהו שירד מן השמיים ואין לזה שום דרך להסביר את זה בדרך אחרת, כי יושב לנו צדיק ומסביר לנו שהוא מצא את זה ואיך הוא מצא ומה קרה לו, ושלא סיפר לאף אחד על זה שהוא נכשל בי"ז תמוז, בתענית, ורק מן השמיים ידעו את זה. אז הרי שהפתק הזה לא רק שהוא מן השמיים, אלא שיש לו איזה מסר לכל עם ישראל, ולא רק לחסידי ברסלב, או לי, או לא. יוצא שזה היה בזבוז גדול במשך 63 שנים. לא, זה לא היה בזבוז, זה היה הכנה. עם ישראל עבר כל מיני אבל למה לא גלגולים. עשיתם בו שימוש עד היום? כי הזמן להתגלות עכשיו, לפי מה שרב ישראל אומר לנו, הגיעו אליו האנשים הזמן הגיע שהתגלה בעולם. הוא היה מקורב לנשיא שזר, ושזר האמין בפתק, אבל הוא אמר לו, עוד לא הגיע הזמן, אם אני אגלה את הפתק, יורידו אותי מהנשיאות. ועכשיו הגיע הזמן? כן. אז מה אנחנו אמורים עכשיו לעשות? מלבד זה שאנחנו עכשיו מעמידים את מצלמות הטלוויזיה מולכם, מראים את הפתק. מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו? כתוצאה מהשימוש בשם הזה, אנשים יזכו לראות ניסים, וכתוצאה מהניסים הם ירוצו לספרים של רב נחמן. העיקר זה לעסוק בספרים של רב נחמן ולקיים את העצות שלו. אני רוצה להבין, זאת אומרת, עכשיו קודם אתם כל שיעור ניסים, קודם כל שיעור ניסים. רק רגע, אתם עכשיו מציגים לפני עם ישראל את הפתק, ואתם מאמינים שעכשיו בעקבות הצגתו, ובעקבות זה שקראו גם את השם רב נחמן, אנחנו משוכנעים שעם ישראל הם עם של מאמינים, ושהם יקבלו את הפתק, ויקבלו את מה שכתוב בו כאמת לאמיתה, כי עם ישראל הם מאמינים, בני מאמינים, ועכשיו כל המבחן שלהם זה שיגידו באמונה פשוטה, כל האנשים החכמים ביניהם, נח, נחמן, מאומן, ולא היו כל כך חכמים, אלא פשוטים, כמו שחסידות מבקשת מיהודי להיות.